פלורידה יש ממשלה פשיסטית קיצונית, יש הרבה דיבורים כאלה עכשיו על כל מיני מדינות, הם עדיין, יש מדינות שאנחנו עוד לא ידוע, too early to call אם הן פשיסטיות כרגע בארצות הברית, אבל ניכרת כבר תבלה בכלי התקשורת שממש מזוהים עם השמאל, MSNBC. זה מעכשיו? ואחרים, כן. זה ממש מה-20-30 דקות האחרונות. יש איזשהו זעם שמתחיל לצאת החוץ, אני כן רוצה להגיד לך, לא הספקנו להגיד את זה הערב, אבל לפחות זה כן ניתן לפרגן ל-CNN. שניים מהפרשנים הבכירים שלהם עלו עם סיכת חטופים היום. כן, תכף נראה את התמונות האלה. ואגב, בכלל, נכון שאני כל הזמן אומר כמה טראמפ רץ נגד כולם, אבל אותו אחד שמלווה את זה מאוד מקרוב, יש פה נקודה, CNN, ניו יורק טיימס, כל אלה שהיו אנטי לטראמפ, אני ראיתי היום את הסיקור שלהם, זה היה הסיקור הכי מאוזן שלהם כלפי טראמפ מאז ומעולם. זה בגלל כל מיני סיבות, אבל בסוף צריך לזכור שיש איזו תחושה שהוא חוזר, שזה בלתי נמנע, ובואו נראה אם תוך שעה נוכל גם להגיד את זה. אגב, יש עדות לכך שהתקשורת משנה קצת, וזה ראינו עם האיש הפודקאסטים המוביל בארצות הברית, ג'ו רוגן, יש לו למעלה מ-17 מיליון עוקבים. היא סרבה להתראיין, למרות שהוא נחשב היה להיות אנטי-טראמפ. נכון. טראמפ התראיין, ומי שראה, הוא התנהג לא כמו טראמפ. כן, שלוש שעות מרתקות. הוא התנהג בצורה חמימה, מנומסת, כן. סובלנית. הוא הרוויח עוד כל אחד. כתוצאה מכך, ג'ו רוגן יצא בהכרזה שהוא תומך בטראמפ. זה לא נתמכר למה. היו לו 130 מיליון צפיות, רק שתבין. כן, ויוטיוב הרימו את זה, זה לא היה טרנדינג, זה לא היה זה. כן. שלא נתמכר למחת, 289 במחת של ניו יורק טיימס. אתה תסביר כל פעם מה זה המחת. 73% נשאר כבר הוא מעלה, ו73% בסיכויים. זה המחט של הספידומטר הזה, שנותנים גז. רגע, נבדה, יוטה ומונטנה, כן, מה את אומרת שיש? טקו? יש טקו בפנסילבניה עם 42% מהקולות שנספרו כבר, 49.5% לכל אחד מהמועמדים. פנסילבניה שהתחילה עם יתרון גדול לאריס, אמרנו קודם, ספרו מחוזות כחולים, ועכשיו זה הולך ומתאזן, וכבר טקו. וגם המחט. רק נגיד, פנסילבניה, עם מי הולכת לטראמפ כשאנחנו רואים עוד ועוד מדינות, כולל הפתעות פה ושם? אנחנו מתקרבים לרגע שאפשר להגיד בצורה יותר... לא, אם פנסילבניה הולכת לטראמפ, זה גמור. כן, זה גמור. זה 270 בדיוק, אם יש לו את צפון קרוליינה, פנסילבניה ואת ג'ורג'יה, זה 270. מישיגן, טראמפ עולה באחוז אחד. אגב, יתחיל אחרי האירוע הזה, אם היא מפסידה, יתחיל קרב האשמות. את מי הם יאשימו? את ביידן? לא, הוא פרש מאוחר מדי. ביידן, הולכים להגיד איזה טעות הייתה להוריד את ביידן, אני עוד לא מסכמים. זה מה שאנשי ביידן יגיד. היא תגיד מאוחר מדי התחלתי, והוא יגיד, אתם רואים מה הורדתם אותי. והיא תגיד שהוא אמר שהם אידיוטים, יהיה פה משחק האשמות מאוד גדול. כן. בכל החרבות. אבל בואו נחכה לזה בשקיקה. אנחנו מתקרבים למאני טיים, אולי תהיה כאן הכרזה של עוד מדינות. אנחנו מחוברים עכשיו לאלרט של פוקס. Fox News. תכף נראה אם אנחנו ממשיכים... גם יוטה נצפה באדום. אז זהו, בדיוק תכף נראה את זה כאן. הנה נבדה. 6 אלקטורים. הצפי היה ל... הנה כבר 205. מה? נבדה היא צמודה, זה מדינה שטראמפ בונה עליה בגלל מה שהוא אמר, שהוא לא הגיע יותר מיסים על טיפים. טראמפ הלך לשם על הקהילה הלטינית. יוטה הולכת לטראמפ עם 6. יוטה זה צפונה. לא מפתיע, כן? תמיד נזכיר שצפוי. אז הנה, 205 אלקטורים, מתוך 270 נדרשים, לדונלד ג'יי טראמפ, בשעה זו, 5:05, וקאמל האריס עם 117, מה? זה לא כולל עדיין את ג'ורג'יה שתלך לטראמפ. זה לא כולל עדיין את ג'ורג'יה, עם כמה אלקטורים בוא נזכיר? 16 אלקטורים, ג'ורג'יה עם 16. 16 שכנראה תלך לטראמפ, וזאת תמונת המצב. גם צפון קרוליינה.